היום אנחנו הולכים לעבוד על משפחה שלמה, אבל לא שלי, של חבר יקר בשם עמרי. מה אתה אצלי יקר? אולי חלקכם גרים אותו מהטיקטוק. הוא בא אליי ברעיון לעבוד על המשפחה שלו, שהוא יבחר איזה אוטו שהוא רוצה, ואיתו נגיע אל המשפחה שלו, וכאילו הוא קנה אותו. אחרי התלבטות קצרה, החלטנו ללכת על המרצדס אי-קופה 2023 שלי, כי את הקרובת שלי הם בטוח מכירים וזה לא יאמין, ואם אני אגע באודי טיטי של אחותי, היא כנראה תרצח אותי. אבל אז עמרי אמר את הדבר הבא. הולכים להיות משהו כמו 10 אנשים. אחרי שהוא אמר את זה, אמרתי שחייבים לשטוף את האוטו, כי אין מצב שהם יראו אותו ככה מטונף. אז שלחתי את עמרי לשטוף את האוטו. ואחרי שהוא ניקע את האוטו מכל הכיוונים, יצאנו לראשון. אז הגעתי מתחת לבית של עמרי והכנתי את האוטו החדש שלו כביכול, והמשפחה שלו ממש כאן, עוד כמה דקות תגיע לראות את האוטו. ואתם לא מבינים איך המשפחה שלו הגיבה. חכו, הכל בחלק אחד, אל תשכחו לעקוב כאן, תחצו בפלוס, בואו נחזור לסרטון. אני פה במושב אחורי של האוטו, ונראה לי שעכשיו הוא מביא מישהו שנראה כמו אבא שלו. בואו נראה הוא הגיב. וואו. מה זה? עוד חברים יקרים, אתם רואים אותו? זה הרכב שלו. חברים יקרים, נפלתם בפאק.